כי אם כשהיית מתבוננת פנימה, היית רואה את הכל כדבר אחד, אז מי אני? איפה אני? מה זה אני? מה, אם אני הייתי נגיד חובה בתחושה נגיד שאני זה גם השולחן וגם הטלוויזיה וגם הקיר, אי אפשר לחוות כזה דבר. לא, אז אני שואלת כאילו במקרה כזה מה, אני לא יכולה להמשיך לחוות חסר? כאילו, אז מה אני אעשה? וגם אלוהים אולי חווה חסר. אולי, שנייה, יכול להיות הרבה דברים. רגע, לא, כי אתה לא יכול להגיד אני זה השולחן, כי אתה מבדיל בין אני לשולחן. שנייה. ואני עדיין לא מבינה איך קשור החיסרון שלי לאני ולא אני. כאילו, אני יכולה להגיד לקחת סם, ועדיין לחוות שאני קיימת נגיד, סתם דוגמה, ולהגיד טוב, מצוין. אי אפשר, בשלמות אי אפשר. אני מסביר למה אי אפשר. אני לא מבינה פשוט איך זה קשור לקיום, החסר. אני פשוט לא מבינה איך זה קשור לקיום. אז אני מסביר, אני מסביר. כן, אני מסביר. תחושת החיסרון שלי, אני פשוט לא מבינה איך זה קשור לקיום. אז אני אסביר, אני אסביר. לא אכפת לי להרגיש טוב ולא להרגיש שאני שולחן. אני מסביר, שנייה, רגע, שנייה. מה זה חסר? חסר פירושו לא שלם, נכון? כשאת אומרת חסר לי משהו, פירושו, אני לא שלמה. אני לא הכל. מה זה חיסרון? אבל אני יכולה להרגיש שלמות גם בלי שאני ארגיש שולחן, לא? אי אפשר. למה לא זכרה? תקשיבי, את לא צריכה להרגיש שאת שולחן. אם את מרגישה שאת שולחן, זה גם חסר. כי את משהו מוגדר. אם את אומרת, אני השולחן, זאת אומרת שבראש שלך את רואה שולחן דבר מוגדר, את אומרת, תגיד, אני זה השולחן. אוקיי, זה לא חוויה של אנשים שאומרים, אני חוויתי שאני הכל, אני השולחן, אני אכיר, לא, זה לא עזר. את צריכה להגיע לחוויה שאת לא מבדילה בין שולחן לקיר, ספה, זה לא מבדילה בין פה לשם, למעלה, למטה, קדימה. אני חושבת אני על התחושה של שלמות, אז מה אני מבדיל? אני מסביר לך. זה לא חזר לך פה. חכי. אז מה אני מבדיל? אני מסביר לך. מה זה רצון? רצון פירושו, אני חווה שחסר לי משהו. נכון. עכשיו, מה זה חסר לי משהו? זאת אומרת שיש משהו שיכול להיות, משהו שלא. נכון. אם כל העולם כולו, יש בו רק ישות אחת קיימת. יכול להיות חסר משהו למישהו באיזה עניין, באיזה צד, באיזה צורה? תחשבי שנייה בדיון. מה זאת אומרת חסר לי? פירושו יש מצב שיש לי, יש מצב שאין לי, וכרגע אין לי. נכון? אבל אם, ויותר מזה, יש אני ויש לא אני, ואז חסר לי משהו שהוא לא אני. נכון? יכול להיות חסר לך שאת קיימת? לא, את קיימת. לא יכול להיות חסר לך הקיום שלך, כי את כבר קיימת. זאת אומרת, חסר לי משהו שהוא לא אני. יש אני קיימת, ויש עוד משהו שהוא חסר לי. אני לא חווה את זה. נגיד שאת אומר שחסר שאני לא קיימת, אני פשוט לא חווה את זה, פשוט לא מחוברת לחוויה הזאת. קשה לי להבין את זה, כי השימוש בבדה... שנייה. דוגמה, יש משהו שאת רוצה, נגיד, את רוצה לאכול. כן, בשת את זה עכשיו. זה מה שאני רוצה, בשביל להבין את זה. אנחנו מסבירים. נגיד את רוצה לאכול. אמרתי, הוא לא מבין את זה, וזה כבר להגדוש את זה, ומה שלא עכשיו מתאמין את זה. ככה עושים, נכון. איי! אתה חכם. אני לא חכם, אני רוצה להיות חכם. אתה? לא. טוב, בוא נתקדם. את נגיד רוצה לאכול. כשאת רוצה לאכול, את רוצה משהו שהוא חיצוני לך. את לא אומרת אני רוצה שתהיה לי יד, כי יש לך כבר יד. את אומרת, את רוצה לאכול משהו שאין לי. כן. נכון? עכשיו, בואי נגיד שבנם אין לו יד, הוא אומר אני רוצה יד, אבל מה הוא לא יכול להגיד שהוא רוצה? הוא לא יכול להגיד אני רוצה להיות קיים, כי אתה כבר קיים. נכון? בעיקרון, אתה יכול להגיד אני רוצה להיות קיים בקיום אחר, אבל מה שיש, אתה לא יכול לרצות את מה שכבר יש. נכון? אתה לא יכול לרצות את מה שיש לך, אתה רוצה מה שאין לך. עכשיו, מתי אפשרי שתרצה את מה שאין לך, אם יש אתה ועוד משהו? נכון. אם אין אתה ועוד משהו, נגיד שאלת, מה? הבנתי, מקום אחד. אם אין אני ועוד משהו, אין גם אני וגם משהו, יש רק משהו, רק אני, לא משנה מה. יש ישות אחת ויחידה, למרות שזה קשה לתפוס את זה בשכל, כן? אבל נגיד שיש ישות אחת ויחידה, שכוללת את הכל? שאין נגמר אני ולא אני, זהו. אין אני ולא אני, אין שולחן כיסא, אין, נגמר, זהו. יש ישות אחת. מה? אין לך פה שום אפשרות לחשוב משהו, להגדיר משהו, לרצות משהו, לחוות משהו. אני צודק? לא, בהיגיון שלך. בהיגיון שלך. אז תסבירי. ולכן, אם את אומרת, אני
משהו, זה אומר שאת מכירה בכך שיש משהו שהוא לא את. אם יש משהו שהוא לא את, אז את לא השלם. את לא המציאות השלמה. דוגמה, החלק, את חלק בפאזל, את חלק במציאות. שנייה, בן אדם רוצה לחוות שלמות. מה זה אומר לחוות שלמות? לחוות שלמות פירושו להיות שלם. מה זה לחוות שלמות? להיות שלם. מה זה להיות שלם? להיות המציאות. יש לו חיסרון. מה? זה שהוא רוצה להיות שלם? נגיד אני רוצה להיות שלמה, לפי הזה יש לי חיסרון כבר. נכון, נכון. אבל שנייה, שנייה, יש יותר מה שנייה. מה זה נקרא להיות שלם? להיות שלם, לחוות שלמות פירושו להיות שלם, להיות מושלם. אם תהיה מושלמת, אז יודעת למה את לא חווה שלמות? כי את לא מושלמת. אם תהיה מושלמת, תחווי שלמות. אז בן אדם אומר, טוב, אני לא חווה שלמות, כי לא מושלם. ואיך אני מושלם? מה זה נקרא להיות מושלם? להיות מושלם פירושו שתהיה הכל. מה זה הכל? הכל. אבל איך אני יכול להיות הכל? אני לא הכל, אני חלק מהכל. יש הכל ויש אותי. אני חלק מהכל. אבל עד שלא תהיה הכל, לא תהיה לך שלמות. לכן, כל זמן שאתה חלק מהמציאות, זה אומר שיש משהו שהוא לא אתה. ואם יש משהו שהוא לא אתה, אז מה חסר לך? את השלמות. את הכל. באמת שזה ככה. ומה זה נקרא להיות אלוהים? להיות אלוהים זה נקרא להיות בשלמות. מה זה אלוהים? אלוהים בייצוג שלו, מה הוא מייצג? אחד מהייצוגים. אלוהים פירושו השלמות. המציאות, השלמה, המקיף הגדול ביותר, האחד. להיות השלם. איך אתה יכול להיות השלם? אז יש בספר איך. תסבירי מה הבנת. מה שאני הבנתי שהחיסרון שלי הוא בן תוך זה שנגיד אם האדם רוצה משהו, אז הוא לא יכול לרצות את מה שאין לו. אז הוא תמיד רוצה את מה שאין לו, כאילו. משהו שונה ממנו. משהו שונה ממנו. כן, משהו שאיננו. אם יש לו את זה, אז לא רוצה את זה. כן, העניין הוא רגע, שנייה, חכרת, כן. נו. אם יש לו את זה, אז לא רוצה את זה. הוא לא יכול לרצות את זה גם כן. כי זה כבר קיים. אז בעצם אם מגיעים להבנה שיש בעצם רק אחד, אין הבדל בין אני ללא אני, אם הכל שלם. ההבנה כל כך חזקה, עד כדי כך שהיא בחוויה שלך. אז בעצם לא שייך לרצות, לדוגמה. זה היה הסבר ראשון. ועוד הסבר שנתתי לך, לגבי השלם, החלק. נו, מה זה חיסרון? ההפך של שלמות. עכשיו, בן אדם מה רוצה? לחוות שלמות. בן אדם אומר, למה אני חווה שחסר לי משהו? למה אני לא חווה שיש לי הכל? כן לך הכל. כי אתה לא מושלם. ברור? תסבירי. כאילו האדם חווה את החסר כי הוא לא מושלם, הוא לא יכול להיות מושלם. אני לא אמרתי שהוא לא יכול להיות מושלם, זה את הוספת. דקי, דקי, אני אמרתי שהוא לא מושלם, אמרתי שהוא לא יכול להיות מושלם. אתה יודע, זה תמיד מוסיפים קצת ואז זה הופך את כל הפירוש. כן. אז מה הסברנו? שהוא חווה את החסר כי הוא לא מושלם. ולמה הוא לא מושלם? כשאת אומרת המילה אני, למה את מתכוונת? את מתכוונת למציאות או למשהו כחלק המציאות? את לא מתכוונת למושלם, את מתכוונת לה, את לא שומרת אני, את לא מתכוונת להכל. מתכוונת למשהו מתוך הכל, מתוך סך כל הדברים. וברגע שאת אומרת אני, פירושו שאת חובה שיש משהו שהוא לא אני. אם לא היה לך בחוויה, לא אני, לא הייתי יכולה להגיד אני. אין מה זה אני. אבל כשאתה אומר אני, פירושו שיש לך בחוויה גם אפשרות להרגיש משהו שהוא לא אתה. אז אם יש משהו שהוא לא אתה, מה זה אומר? שאתה חסר אותו. עכשיו תקחי את זה בתוך הטקסט. ושורש הרצון? שורש הרצון הוא בעצם הקיום של האדם. כי האדם קיים כאישות עצמאית, שהיא נפרדת מהמציאות. המציאות זה כאילו השלם, ואתה קיים כישות עצמאית, הכוונה אתה קיים כישות שהוא לא השלם. כל הזמן שאדם מרגיש את האני שלו, הרי שהוא חווה את השלמות. הרי שהוא לא חווה את השלמות של המציאות. כי אם האדם מודע לאני שלו, הרי שזה רק משום שהוא מכיל בתוכו גם תחושה שמעבר לאני.
וממילא האדם לא חווה את השלמות, אלא חווה את תחושת חיסרון, שהיא כמובן יוצרת הרצון שמוע יוצר פחד. הבנת? כולם הבינו את זה? תסביר אתה אולי. תסביר. סבור, סבור את הטקסט, יפה. כן, תסביר. רגע, זה לא מורכב כל כך. רגע, יש לי שאלה, לגבי מה שאני קראת. מה את לחוצה? לא לחוצה. החיים מלחיצים, אז מה? בלי לחץ. אז אם את לא לחוצה, זה עוד יותר טוב. עכשיו חכה, שהוא יסביר. אם אני מרגיש את האני שלי, אז אני לא חווה את המציאות, את השלמות. אתה לא חווה, תסביר. מה, זה לא מורכב, מה מורכב בזה? אם אתה אומר אני, זאת אומרת שיש לא אני. זאת אומרת שבחווה שלך אתה לא מושלם, זה הכל. אם היית חווה שאתה מושלם, אז מה זה אומר מושלם? פירושו שיש רק אתה. אם יש רק אתה, אז אין דבר כזה אתה. אם אדם שאומר את המילה אני, היה חווה שהוא אלוהים, דוגמה, אז זה משהו שהוא לא אתה. אז גם אין דבר כזה אני. כדי להגיד אני, חייב משהו שהוא לא אני. מסכימים? תסביר. מה החוויה הכי חזקה? תסתכלו. יש לנו, שנייה, יש לנו חוויה של פחד, שהיא נובעת מחוויה של רצון, והיא נובעת מחוויה של קיום. נכון? החוויה הכי חזקה של האדם, נגיד, עד כה זה חוויה שהוא קיים. אבל החוויה שאתה קיים פירושו, היא מכילה בתוכה שתי חוויות. זאת אומרת, אני חווה שאני קיים, אני בטוח שאני קיים, פירושו אני גם בטוח שיש משהו שהוא לא אני. כי אם לא היית חווה שיש משהו שהוא לא אתה, לא היית יכול להבין שאתה קיים. אז מה זה אני קיים? זאת אומרת, החוויה אני קיים כוללת בתוכה יש משהו שהוא לא אתה. וברגע שאתה חווה שיש משהו שהוא לא אתה, מה זה בעצם אומר מילים אחרות? שאתה חווה, שחסר לך, שאתה חסר, שאתה חיסרון, שאתה חלק ממשהו. אז אם אתה חלק ממשהו, יש לך תחושה של חיסרון. להגיד אני קיים, פירושו להגיד יש לי תחושת חיסרון, אני מרגיש שאני חסר דבר אחר, האני שלך הוא יכול להיות קיים רק אם אתה תהיה חסר משהו אחר. ואז ברגע שאתה מרגיש שחסר, עכשיו זה מתלבש לך בכל מיני צורות. עכשיו אני רוצה להשלים את עצמי עם אוכל, אני רוצה להשלים את עצמי עם זה, רוצה להשלים את עצמי עם זה. אבל אם היית חווה שהכל זה אתה, באמת, אז מה אתה רוצה להשלים את עצמך? אתה אמור לחוות את הכל. ובכל זאת? מה בכל זאת? ובכל זאת אדם שנמצא שם כן משלים, אבל כאילו הוא לא אומר אני משלים, אלא זה מושלם לו. זה לא ענייך, זה ענייך, אבל את חייבת להבין. לא, קודם כל את צריכה להביא את עצמך. בסדר, אני שואלת. בסדר, אחר כך זה נכון, אפשר גם וגם, אפשר גם להגיד אני רוצה להשלים את עצמי וגם להיות מושלם בזמנית. אוקיי, בסדר, זה מה שרציתי לשאול. נכון, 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 ברור, ברור. הכל מושלם, רק צריך להבין. מה שרציתי לומר. את מושלמת, רק צריכה להבין למה. עוד באמת להבין את זה, לא, כי זה לא הגיוני. אני אומר, מה זמן אני מושלם? יש לי חסרונות, אני לא יודע זה, לא יודע זה, לא מבין זה. אתה מושלם. זה לא השקרנים שאומרים, אתה מושלם איך שאתה. לא, לא, אתה לא מושלם איך שאתה. איך שאתה זה חיסרון. אתה מושלם באמת. אבל זה לא הגיוני. מה זאת אומרת, אני מושלם באמת? הרי אני לא באמת מושלם, אני לא באמת הכל. לא, אתה מושלם באמת, אתה הכל. אין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. אין הבדל בין... לא רציתי להגיד את זה. כי מה שאמרת זה היה בהתחלה אני אמרתי וואלה הגיוני, וזה אמר שרגע אם זה הגיוני, זה אומר שזה לא מספיק אמיתי נניח, נו או לפחות לא מחויב בוא נניח אז הרגע אם אין צורה בין ה... אין הבדל בין הצורה למהות שלה אז בעצם לא משנה איזה צורה אז לא, ממילא זה אומר שכל צורה היא השלמות עצמה כל צורה היא השלמות עצמה כן, דבר סתם, מה שעושה לי באמת זה נניח, זה חשוב נניח טוב, עכשיו אנחנו עושים הפסקה כמה דקות. אנחנו ממשיכים בעמוד, אנחנו ממשיכים בעמוד 206. ונמצא אם כן, מי קורא? ונמצא אם כן, כי כל זמן שהאדם קיים כישות נפרדת מהמציאות, תמיד האדם נחווה חיסרון. שיוצר רצון, שיוצר את הטוב ואת הרע, ואת הפחדים והחרדות. הבנו את זה. הכל ברור. איפה זה, איפה זה? מה? פסקה אחרונה. כי אנשים לא מבינים את זה, אבל בעיקרון.
אתה קיים, אני קיים, משמע יש משהו שהוא לא אני, משמע אני לא מושלם, משמע אני חסר לי משהו, משמע אני רוצה משהו, משמע אני מפחד. אנשים לא מבינים את זה, אבל עצם זה שאתה אומר אני ולא אני, זה אומר שאתה חווה חסר, אתה חווה משהו שהוא לא אתה, אתה חווה היעדר של קיומך, אתה אומר זה אני, זה לא אני, אז אם יש משהו שהוא לא אתה, אז אתה לא שלם, אז חסר לך משהו. זה יוצר רצון, שיוצר פחד, כן. מלובש ברצון, מלובש מלובש בפחד. רגע, שנייה. באותו הקשר, כשאומרים לך להשפיע, אני חוזרת על זה כי זה פתאום קופץ לי, אז... לפני, עכשיו, בוא נחד עוד יותר. חוויית האני פירושה חוויית חיסרון. וכמובן שיש גם על זה עוד פרקים שלמים בספר, אבל חוויית האני, שאתה אומר, אני פירושו, אתה אומר, חסר לי משהו, אני חיסרון. השאלה היא זה, יש חוויית חיסרון. אם לא הייתה חוויית חיסרון, לא, אם לא היית חווה שחסר משהו למישהו, לא היית חווה את קיומך. אתה חווה את קיומך, זה אפשרי רק כי אתה מסוגל לחוות חיסרון. אם לא היית חווה חיסרון, לא היית חווה שאתה קיים. כי אם שום דבר לא חסר שום דבר, אז כל דבר הוא סך כל הדברים, אז אין אני ולא אני. אולי את עברה, נכון? תבדוק. אוקיי. אם אתה תבין את מה שאמרתי... אני הבנו מה שאמרתי. טוב, הבנו? תסבירי. תסבירי. כל הזמן שהוא חווה את האני שלו, כן. האני שלו בעצם יוצר את ה... כאילו ברגע שיש משהו שהוא לא אני, מה שהוא חווה את חסר. אי אפשר לחוות אני בלי לחוות חיסרון. הבנו? יש למיטב זיכרוני, יש איזה פרק שלם שמסביר על הדבר הזה. בוא נראה אם יש, איפה יש. בעמוד 222 בחלק הראשון, החיסרון שיוצר את האני. בלי חיסרון אין אני. לנו יש הסברים על הדברים האלה, בעיקרון. זה, אבל תבינו, חוויית הקיום שלך פירושו חוויית חיסרון. רק שתגיע למצב של אי-קיום. לא אכפת לי מזה עכשיו. זה לא, אנחנו מתרכזים מה שאנחנו מדברים. חוויית הקיום, שאתה אומר, אני קיים, זה כאילו נשמע כחוויה של טוב. אני קיים, זה כאילו משהו שקיים, לא חסר. אני קיים, פירושו יש משהו שהוא לא אני. זאת אומרת, זה חוויית חיסרון. אתה יכול להגיד, אני קיים, זה חוויית יתרון, זה חוויה שיש משהו שהוא אני. אבל שאתה אומר, אני קיים, פירושו, יש משהו שהוא לא אני. ואם חוויית האני שלך תהיה קטנה, זה אומר שיש לך... לא משנה עכשיו, לא משנה, בעיקרון. בעיקרון, לחוות שאתה קיים, פירושו לחוות חוויה של חיסרון. כי אין, בלי חיסרון אין אני. ולכן אם מבינים את זה, אז מבינים שחוויית האני וחוויית החיסרון זה בא ביחד. אז אם יש חיסרון, אז ברור שיש לך רצון. אם אתה חסמה, אתה חסר לך, מה זה חסר? החסר יוצר רצון. כי אם לא היה חסר לך שום דבר, לא היית רוצה. אם לא היה חסר, לא היית רוצה. אתה לא יכול לרצות משהו שלא חסר לך. אבל אם אתה רוצה שכל העולם יהיה בתוכך, אז אתה צריך רצון ענק. אתה צריך חיסרון ענק, אתה צריך הרגשת קיום ענקית. איך זה קשור? ככה הקשר שלי במוח. למה? שנייה, חכי, חכי. תקשיבי, כשאני מסביר משהו, קודם כל צריך להבין אותו. בסדר, הבנתי אותו. עד הסוף. כן. עד הסוף? עד הסוף? תסבירי. ברגע שבן אדם אומר אני, יש לו הרגשת קיום, יש לו בעצם רצון, יש לו בעצם חיסרון, יש לו רצון. איזה חיסרון? שהוא לא הכל. יש לו חיסרון, כי הוא בעצם אני, ויש משהו שהוא לא אני. זה החיסרון שלו, שהוא לא שלם. מה אכפתך? כי הוא לא בשלמות, הוא בהפרדה, בצמצום. אז אתה לא בשלמות, מה אכפתך? מה זה מה אכפת לך? זה החיסרון. כי אני אגיד לך מה אכפת לך, בגלל שאתה בעצם רוצה את הטופ, את הכל. אז זה מאוד אכפת לך. למה? כי אתה רוצה את הכל. להיות, למה? כי כדי להיות כמה שיותר גדול, וכמה שלהתחיל, כי אתה צריך להכיל את כל המצוות להיות שלם. למה אתה רוצה את זה? כדי להיות שלם. למה? למה אתה רוצה להיות שלם?
כי אתה מצומצם. החוויית קיום שלך מצומצמת. אתה לא רוצה להיות מצומצם קטן. אבל מה אני שואל, מה אתה... אבל אז מה, למה אתה רוצה את זה? אבל למה? כי אתה... כי אתה כבר בשלמות. אתה כבר בשלמות, אתה פשוט צריך לחשוף אותה. מה? אתה כבר שם. אבל למה אתה רוצה לחשוף אותה? כי אתה לא זוכר אותה, אתה... אז מה? ואז אתה חוזר להרגשה הזאת, אז ברגע שאתה חוזר להרגשה הזאת, למה? כדי לחזור להיות אלוהים? למה? כי זה השורש שלך. אז מה? זה השורש שלך. מה זה הזמן? זה השורש שלך. אין פה הזמן, כי זה... זה השורש שלך. זה שורש הקיום שלך. אתה לא יכול להגיד, אני קיים ולא להבין את השורש. אולי כן, אולי כן. רגע, מה עובדה שלו? רגע, רגע, לא הבנתי אותך. לא הבנתי, מה זה אומרת עובדה שלו? אז כן. מה כן? את אומרת משהו? כן. אולי זה לא נכון. הספר הטוב בעולם, זה מה שהוא מלמד. אז מה? אני יכול להיות שהוא שקר מוחלט, אני הולכת איתו עד הסוף עכשיו. אז הנה, אז אני הסופר, אז אני הסופר, אומר לך אולי זה לא נכון, תחשבי. אמרו לך בפרק הראשון, לשאול אולי זה לא נכון. אוקיי. נכון, שואלים עכשיו אולי זה לא נכון. אולי זה לא נכון, אבל לא נכון, מחזיר אותי למצב הראשוני שלי. מחזיר אותך לבדיקה, במצב הראשון לא בדקת. מה, מצב שהייתי בו, מחזיר אותי למצב שהייתי בו. לא אכפת לי איפה היית, צריכה לבדוק מה האמת, נכון או נכון? נכון, אוקיי, נו. כל מה שאני אומר זה משהו אחר, בוא נסביר, אז לא הבנת עד הסוף הכל. בסדר? בוא נאמר לי אמר, אני אומר, אנחנו לא נענה, אני לא יענה עכשיו לשאלה, אני לא יענה לשאלה, למה אם אתה לא השלם, למה אתה רוצה להיות השלם? לא יענה לזה. לא יענה, כי זה מה ששאלת אותה, אבל למה אתה רוצה להיות השלם? כאילו, אמרנו, למה אתה חווה חיסרון? כי אתה לא השלם ואתה רוצה להיות השלם. נכון? נכון. אז מה, אתה לא יכול להיות השלם? אתה לא יכול להיות חלק בלי לרצות להיות השלם? לא להיכנס לזה, אבל תבינו משהו אחר. מה זאת אומרת חוויית, כאילו תבינו משהו, עכשיו השאלה היא, זה לא למה הוא רוצה להיות השלם. מבחינתי שלא ירצה להיות השלם, לא אכפת לי. מבחינתי שיגיד, אני לא רוצה להיות השלם. אני חלק מהשלם, ואני לא רוצה להיות השלם. בשלמות. בשלמות. גם אז זה חוויית חיסרון. כי החוויה עצמה שאתה לא השלם פירושה חוויית חסר. גם אם אתה לא רוצה להיות השלם, זאת אומרת, אני לא רוצה. אבל תבין להגיד אני... אתה לא רוצה בשלמות. לא, מה אני אגיד? שנייה, בעיקרון גובל תבין. להגיד אני פירושו לחוות חסר. ולא משנה לי אם אתה רוצה אותו או לא רוצה אותו. אתה יכול לבוא בן אדם להגיד אני חסר וטוב לי עם זה. יכול להיות בינם שיגיד, אני חסר ולא טוב לי עם זה. לא אכפת לי. אבל תבין, שאתה אומר, אני פירושו שאתה חווה שמשהו הוא חלק ממשהו אחר. כן, אבל זה גם לא מחייב. כי אם לא היית מסוגל לחוות הפרדה בין דבר להיפוכו, לא היה אני, לא היית אומר אני. אם לא היית מסוגל להבדיל בין סך כל הדברים לבין הדבר, לבין דבר בודד, לא היית יכול להגיד אני. לא מסכים. למה? כי יכול להיות שאתה גם אף על פי. אף על פי. כל מה שאנחנו מדברים זה במסגרת חוקה לוגיקה. לא. יש משהו, טוב, בסדר, אבל זה אין דיון, אז אין דיון. אז זהו, במסגרת חוקה לוגיקה, מה שאמרתי נכון. על פי חוקה לוגיקה, אבל חוקה לוגיקה זה הכלא שלנו. שלך. שלי. אוקיי. אז הבנו את העניין. תבינו את המהות, אני רוצה שתבינו משהו. כשבן אדם אומר אני רוצה שזה יהיה ברור. כשבן אדם אומר אני, פירושו שהוא חווה חיסרון. כי אם הוא לא היה חווה חסר, כאילו תפנימו את זה, כאילו שיהיה ברור. זאת אומרת, אני, פירושו משהו פה חסר. יש משהו שהוא לא אני. ואם לא היית חווה שמשהו חסר, לא היית יכול לחוות שאתה קיים. תסבירי. כל זמן שבאדם חווה שהוא אני, שהוא לא הכל, זה מרגיש כיסרון. אי אפשר לחוות אני בלי לחוות שמשהו חסר. זאת אומרת שחוויית האני וחוויית החסר זה חוויה מקבילה, בעיקרון. אוקיי, אז תמשיכי. ונמצא אם כן, מה אחר? ונמצא אם כן. ונמצא אם כן, כי כל זמן שהאדם קיים כאישות נפרדת מהמציאות,
תמיד האדם יחרף כיסאון, שיוצר הרצון, שיוצר את הטוב ואת הרע, ואת הפחדים והחרדות. אין שום אפשרות כלשהי בעולם שהאדם יחיה בעולם של הנפלות, דיינו שהאדם יהיה מודע לקיומו, בלי שיהיה לו פחד כלשהו. הבנו? מה זה אומר? תסבירי, אין שום אפשרות כלשהי בעולם שאדם יחליט. נו? שאדם יחווה את קיומו ולא ירגיש פחד. שאדם יחיה בעולם של נפרדות, גם אם הוא יודע שהוא קיים, בלי שיהיה לו פחד. כן, וגם... כן, נו, תמשיכו. וגם מי שהגיע לאחדות... וגם מי שהגיע לאחדות, אשר הוא חוזר אל הנפרדות, הוא חוזר אל ישותו, אל רצונו, אל הטוב ואל הרע. ומילה אל הפחדים. ומילה גם אל הפחדים. אלא שהוא חווה את הפחדים ואת הנפרדות בצורה אחרת לגמרי. נקודת המבט של האחדות. הבנו את זה? אז זה מה שחווים את ה... מה? אז זה שחווים? מה זאת אומרת עכשיו? שנייה, אז קודם כל זה אומר לך שתדע לך שגם מישהו שאני מגיע לאחדות במרכאות, גם הוא כשהוא חוזר לנפרדות, כשהוא יודע שהוא קיים זה, גם הוא יש לו פחדים. אני לדוגמה, כשאני מדבר עכשיו, אני בעצם מפחד שלא תבינו אותי. למה? כי אם אני מדבר ואני רוצה שיבינו, זה אומר שאני רוצה שיבינו אותי. אם אני רוצה, בהנחה שאני רוצה שיבינו אותי, אוקיי? שאם אני רוצה שיבינו אותי, זה אומר שבין, זה יותר טוב אם יבינו אותי. אז אם זה יותר טוב, זאת אומרת שבטוחי אני קצת לא רוצה שלא יבינו אותי. זה אומר שאני קצת מפחד שלא יבינו אותי. הבנו? אלא שהוא חווה את הפחדים ואת הנפרדות בצורה אחרת לגמרי בנקודת המבט של האחדות. זאת אומרת, נכון שהוא מפחד, אבל זה משהו אחר. מה זה? כשתבין למה יש נפרדות, איך זה, יסתדר לך גם מה זה. בעצם לא לך שאלה. הלאה, ויש כאלו, מי קורא? אני קראת. ויש כאלו שנדמה להם שאין להם שום פחד כלל, והם מקסימים שאינם מודעים לעצמם. כי כל זמן שיש לאדם רצון כלשהו, וכל זמן שאדם חושב שמציאות אחת טובה יותר מאשר מציאות אחרת, הרי שיש לאדם רצון, ומילא יש לו גם פחד לאבד את הרצון. וכל זמן שאדם מודע לקיומו, הרי שהוא לא חווה את השלמות, ויש לו רצון למלא אותו, וממילא גם פחד שהרצון בחיסרון לא יתמלא. הבנו, אז יש כאלה שנדמה להם שאין להם שום פחד, וכמובן שהם כסילים, כי כל זמן שיש לבן אדם רצון כלשהו, כל זמן שהבן אדם קיים, זה אומר שיש לו פחד, וכל זמן שיש לו כשהוא קיים,